עושים לנו עצירה, אנחנו עכשיו בארומה. עכשיו עושים לנו פעילות פתיחה. אנחנו מתחלקים לפי קבוצות ואנחנו באותה קבוצה. טוב, עשו לנו פעילות, כאילו חילקו אותנו לצוותים, ואז עשו לנו פעילות פתיחה כזה, ועכשיו שחררו אותנו לאכול. אני אוכלת ג'לי ביר. טוב, יש לכולם מולטיפו את הנופין אליאנה. טוב, אז הייתה לנו הפסקה, כאילו עכשיו שחררו אותנו להפסקה אחרי כמה פעילויות, ואמרו לנו שאחרי הפסקה אנחנו עובדים בצוותים, שזה ממש אומר לסדר את המטבח. אז מה אני ואליאנה חשבנו? למה נלך להפסקה? פשוט נבוא לפה לבד לסדר. אז באנו לפה לבד לסדר פה הכל, ואני אציין לכם את הנור ואת כל הדברים שהגיעו. טוב חברים, זה המטבח, כל מי שבא לשקול זה המטבח. קיבלנו מלא ארגזים משופרסל. פה זה הכלים, כזה גריל. טוב, זה המקררים, אבל כל שעובדים אני אראה לכם מה עשינו. מקרר ירקות, מהמקפיא אין עדיין כלום, עוד נטפל בזה. מקרר חלבים, שזה אני יודעת שזה מלא, לא אז חלב, ובמקפיא לא יש בורקסים, נעביר אבל לא. לא, אין מקום. למה? נצליח, אני אסדר את זה. עוד בורקסים במקפיא וביצים וגבינות. עוד חלב, עוד גבינות וממרחים ושניצל תירס. טוב, בעיקרון אני ואליאנה יושבות, סיימנו כבר לסדר הכל, אבל עכשיו מסתבר שיש אוהל מסודר לכל הדברים היבשים, כי יש פה חיות וכאלה. אז פה בעיקרון סידרנו את כל הדברים שצריך, כמו שמן וזה שצריך למטבח. פה יש מלא קופסאות של לחם, מלא דברים יבשים, מלא עוגיות, מלא עוגות, מלא שוקולדים, כל הדברים האלה. טוב, אז עכשיו הגענו לאוהל שבו נמצאים כל הדברים היבשים, זה מה שהשאירו הקבוצות הקודמות, וכאילו חלק שלנו פה בארגזים, ועכשיו נביא את השאר. טוב, אני אחרי מקלחת, החלפתי מצעים בחדר, וזהו, נראה לי שאני אתקדם לכיוון שינה, אני שבוזה. זה היום הראשון, היה פשוט מלא שיחות ופעילויות כאלה. נתקן מחר. טוב, אז עשינו את החד בוקר הזאת וכולם איחרו כמובן, ועכשיו יש לנו עוד איזה כמה דקות להתארגן. כבר עשיתי הכל, רק נשאר לי להתאפר, אז אני אתאפר עכשיו. אליאנה פה חצי מתה וזהו, עכשיו נתאפר. כולם פה חד בוקר וחם. נגמרה ההפסקה הכיפית ויצאנו עם הפיט שלנו. מה עובר עליה? אימא'לה. דרך אגב, ככה נראים המבנים לכל מי שמגיע במקרה למכינה. נעדכן לכם לפני, ככה מקום נראה. טוב, זה החדר של המשפחות. זהו, סיימנו עוד פעילות. אני עייפה. זה פשוט כל הרעיון פה, מזבח וערך כל הרעיון פה זה פשוט פעילות של דיבור ודיבור. לא משחקים, ודיבור. טוב, אני ושירה פרשנו במקום אימון להכין לכולם. מספיק גדול, לא? כן. להכין לכולם פנקקים ואת הארוחת ערב. זהו, אז אני אתקן אתכם. טוב, אני לא יודעת כמה רואים אותי, עכשיו לילה, לאחרי מקלחת, אחרי שעשינו, תקשיבו, שעות של תורנות ניקיון. אני פשוט הולכת עם הכפכף והגרביים וכאילו, ככה עם הפיג'מה, כי שכחתי את הבקבוק שלי בחדרים של המכינות, אז אני רצה, לא באמת רצה, אבל אני הולכת להביא אותו מהר. וזהו, אנחנו נתקן לכם. מיום ליום הקול שלי היה יותר של גבר ברובע. חולי פה ב-6:40 וב-7 אנחנו כבר צריכים להיות בחוץ, שזה עוד 5 דקות. אני תתקן. טוב, אנחנו אחרי טיול. עשיתי שוקו
נשרפתי ואנחנו נחזור בדרך למליאה. סיימנו עוד פעילות והולכים למטבח עכשיו כי צריכים אותנו בתורנות. טוב, אני בחדר עכשיו, אני יפה ברמות. האמת שהיום די מוזר. אז בכם מה קרה, היינו אמורים לצאת לטיול ו8 תלמידים פשוט לא הרגישו טוב, אז הם ביקשו לא לצאת לטיול, ואז המנהלים של המכינה התעצבנו עלינו ובצדק, אבל כאילו סבבה התעצבנו, ואז אני התעצבנתי גם, וזהו, ואז בסוף כן יצאנו לטיול הזה, ואז הכרנו להם, עשו כל מיני מפגשים ופשוט אף אחד לא הגיע אליהם, ואז זה כאילו כבר היה ממש כאילו מוגזם מבחינתם, עצרו את כל הלו"ז שלנו, עשו לנו שיחה שיש מצב שהם מעיפים את כולם מחר הביתה וכל מיני כאלה. ממשיכים מזה, אני כאן בחדר והשאלה פתאום נשען, אבל כי כמעט 11 ונראה לי שאני עולה לישון כי מחר קמים ב6 אז ואני אחרי מקלחת, אני עם פיג'מה ושמתי עלי קרמים. האמת שמה זה נמרחתי ולקחתי את הזמן. וזהו, יש לי עכשיו 10:30 ויש לי עד 2 כאילו, ואז כזה חוזרים ללוז רגיל, בואו נראה איך אני ארגיש עליו. וזהו. טוב, סיימנו פעילויות, אני פה. אפשר לראות אני ממש קצצה, ואנחנו בדרך עכשיו למטבח להמשיך את הפיצות שעשינו. תראו את הנוף. תצטרפו אליי. טוב, אני מכינה משהו. זה קורנפלקס כפות, ואז זה כזה חטיפה. אתה יודע למה שמת? טוב, אפשר. הנה. כן. טוב, אז אני, איך לא, אסדר את המזוודה. אבל כן, בפעם ה-200, אני פשוט כאילו מגלגלת כזה את הבגדים. כאילו שישי גם אני כאילו מאוד... כאילו בזה אחד אני לא מרגישה שעבר שבוע, אני מרגישה שעבר יום, ומהצד השני אני מרגישה שעבר חודש. כאילו זה דיסוננס כזה, אני לא יודעת. מה שאני כן יודעת זה שאני אסיים לסדר את המזוודה ואמשיך. וזה טיפ לטיולים שנתיים שלמדתי במהלך השנים. בכללי כל טיול לבית ספר, אם אתם לא רוצות לאבד דברים, תמיד שהתיק והמזוודה יהיו מסודרים. אני יכולה להגיד לכם שהיום התארגנתי מה זה מהר בבוקר כי איחרתי, ואני ארגנתי באמת, והמזוודה הייתה הכי מבולגנת בעולם, אבל אין דבר כזה שאני לא אחזור ואסדר אותה, וככה אני עושה כל יום, אני אסדרת אותה כל יום 3 פעמים. אני אסדרת אותה בבוקר לפני שאני יוצאת, מסדרת בצהריים בארוחת צהריים, כאילו כי אז יש הפסקה, ומסדרת אותה בלילה לפני שאני הולכת לישון. היי לכולם, אנחנו במוצ"ש, חזרתי אליכם. היה לנו שבת הכי כיפית בעולם. קודם כל הכנסנו את השבת בשישי, ואז כזה עשינו, כזה התארגנו ועשינו כזה קידוש כולם, וכזה שרנו שירים והכל, הלכנו לחדר אוכל, אכלנו, ואז פשוט כל הלילה שיחקנו משחקים, כאילו פשוט שיחקנו כזה, היינו כזה 3 קבוצות ושיחקנו כאלה קופה וקאבו ואליאס וכל הדברים האלה. אז פשוט שיחקנו ודיברנו, ואז חזרתי ושיחקתי את המזוודה כמו שאני עושה כל לילה, והלכתי לישון, וקמנו בשבת, גם עשינו קידוש, עשינו כזה פעילות מסכמת של הכל, כאילו שבת היום, עשינו כזה פעילות מסכמת של הכל, ואז עשינו מלחמת מים, היה פשוט כיף של החיים. הנה אני עכשיו לכם מתחת אחרי הכל, אני עם כזה טייץ וכזה טישרט, סידרתי את השיער כזה, וזהו, והרגנתי את המיטה שלי. יש עוד מעט כזה ארוחת ערב ומסיבת סיום, אני בעיקרון אמורה להיות במטבח, פשוט אין לי כוח, אז אני לא אעשה את זה. אני אשים את הגרביים האלה, אני אשים את הפודר הזה שגם שמתי למדורה, כי הוא פשוט מושלם, ובמדורה אחרי 10 דקות הלכתי לישון, אז לא ניצלתי אותו. אני אשים את הפודר הזה, וזהו, ואני אתקיים אתכם. טוב, עשיתי שנץ במקום ארוחת ערב, שזה הדבר האהוב והקבוע עליי. יש לי פצע, אז אנחנו פשוט מתעלמים מהחלק הזה בשפה, וזה ניכר. וזהו, התאפרתי, חמוד כזה בקטנה, וזהו, סילרתי את הטלטלים, הם מתפרעים היום, אני אצלם לכם את הלוק. זה לא שום דבר שכבר לא ראיתם. זהו.
טוב, בוקר טוב לכולם, זה הבוקר האחרון. חולה בראש. במסעדה למועדון למצלון שאני לא מכירה. שמעתי דודו טסה. של הלילה, של 2 בלילה.